במהלך השנים אילת השתנתה מקצה לקצה, אך מלבד הקדמה הגדולה שעשתה, היא נהנית כעת מתיירות שיא. בשנים האחרונות אילת הפכה ליעד אטרקטיבי עבור התיירות הישראלית, על רקע הבעיות הגיאופוליטיות באזור, כל העניין הזה של טורקיה. אמנם טורקיה היה פתרון טוב לישראלים, פתרון זול, נוח, והם קיבלו תמורה באמת מלאה לכל כספם, אבל היום יש ירידה, ולדעתי משהו בסביבות נגיד בין 70 ל-80%. לא מגיע להם שנגיע לשם, לא מגיע להם. וגם 1000 התנצלויות וסולחות ומה שלא יהיה, לא יעזור. כי החוק כבר נפער, אין מה לעשות. מאז אסון המרמרה חיפשו הישראלים אלטרנטיבות חדשות. המלונות, החופים, הבריכות ואפילו השוק האילתי היוו עבור הנופש הישראלי תחליף ראוי לקלאבים הטורקים. אנחנו באילת, זה טורקיה החדשה. למה? אתה נוסע לטורקיה, אתה מקבל פרצופים שם, מוסלמים, יחס לא נעים. אתה בא לפה, זה הבית. עשיתי החלטה לעצמי ולמשפחתי שאת הכספים שאני מוציא על נופש ופנאי, הוציא בארץ. אז כמה זה יעלה לנו? סופש בקלאב 5 כוכבים בטורקיה בחודש יולי יעלה כ-4,860 ש"ח לזוג. ואילו באילת נאלץ להיפרד מ-5,620 שקלים חדשים עבור סופש במלון 5 כוכבים רק עם ארוחת בוקר. שנת 2010 הייתה מבחינתנו שנת שיא בתיירות הישראלית, עוד פעם על רקע המצב באזור. אומרים שאילת היא קפיצה קטנה לחול בארץ. גם חברות התעופה פורחות וכיום מפעילות מעל 15 טיסות יומיות לאילת וממנה. גם אל על, אשר הפסיקו לטוס בשנות ה-90, חזרו וגדול תחת הסלוגן טסים כמו לחול. כעת הן מפעילות 3 טיסות יומיות ובדרך להוספת 3 טיסות נוספות. ניתן להתווכח רבות על מי יפה יותר, אך באילת, לא משנה מה, תמיד נרגיש בבית.